הגיע הזמן לשחרר. הבנתי. מי זה? זה אחד הבנים שלי, שי. אני צריך שתלך ותביך אותו. טוב, אני מקווה שאתה יודע מה אתה עושה, כי אם זה ייוודע לשאול, אני מת. זה לא יותר מדי. אתה תראה, אתה תאהב אותו. אל תעשה טובה. אל תקשר עליו יותר מדי. אני לא רוצה לראות אותך בוכה שוב. אוקיי. לא מתאמן לך? לא. תגידי, יש לך חלום? לא. את יודעת, אם היית יכולה לשנות משהו בחייך, מה היית משנה? שום דבר. את יודעת, אז ממש יש לך שיחה מעניינת. אכפת לך שנעשה הפסקה? מה שתגיד. למה? תבינו! סוף, קצת אקשן! תסתכל לו בעיניים, תראה לו שאתה לא פוחד, קדימה, אתה יכול! יש לך עוד רעיונות בשבילי! תרקוד עם הרגליים, תשתחרר, אתה יכול! אולי תשתקי כבר, את לא רואה שאני מנסה למצוא את נקודה בחולשה שלו! לא נעים לי להרחיץ אותך יותר ממה שאתה, אבל בעוד 5 דקות בדיוק יש ארוחת ערב, ואתה יודע מה אמא שלך עושה לאכול? משתמה אחרת. את גאונה! ארי, אמא שלך דורשת לך! מה? אמא, איפה? דוד! זה להכין ישראל! חי וקיים! דוד מלך! למה? למה דוד מאחר? בטח כותב אותי לא שמענו. עוד פעם. מישהו יודע למה דוד מאחר? בטח כותב אותי לכיתה. הוא הצליח לעזור לי בעריכת השולחן. שמעתם שהגבול עם הפלישתים שוב מתחמם? אם אני הייתי מלך, בזמן הייתי סוגרת את החשבון. לא שמענו. עוד פעם. אם הייתי מלך, בזמן הייתי סוגרת את החשבון. שאול פוחד מהצל של עצמו, אין סיכוי שהוא יתחיל משהו. הגיע הזמן להחליף אותו. מישהו צריך לעשות סדר עולמי חדש במזרח התיכון. אמא, הצעתי לך סרט. סוף הבן עובד חזר הביתה. מה, נזכרת שיש לך משפחה? אני מצטער, אבל היה לי קרב עם אריה. מריה. הוא לא מטבח ותביא את הקינוח. הנביא? לא, חוק בדלת. דוד, פתח את הדלת. קינוח שם. אוקיי. הנביא שמואל הגיע לעיר, הוא מחכה כולכם. ידעתי שבסוף יהיה שכר לעמלי. למה לי? כולם לצאת, קדימה, לא? אמא, איפה כולם? הנביא שמואל קרא להם. אני גמורה מהעייפות. קדימה, תתחילי אותי. מה, הוא לא רוצה גם אותי? מה בפעם אחרת חמוד שלי? קדימה, תתחילי עם הכלים כמו שביקשתי ממך. אין תרגע כבר, אין סיכוי ששום ידע שאתה כאן. אני רק רוצה שזה ייגמר ואוכל לחזור לסביבה שלי ולשקט שלי. קראת לי? טוב, אני ברשותך, אני צריך לראות אותם. אני ברשותך נקרא להם אחד. אליאב, בן 30, נשוי ואב ל3, עובד בשירות בתי הסוהר מזה כ10 שנים. זהו נכון? אולי תתבגר כבר, זה לא מראה שקובע, יעלה, שזה הרקוב. אבינדב, בן 27, נשוי ואב ל5, עובד כסגן מנהל השוק המקומי. אני חושב שהוא מתאים. אף אחד לא ביקש ממך לחשוב, תזמין את הבן הבא. שמען, בן 25, נשוי ואב ל3, עובד כמרכיב ארונות קבורה. תגיד, ארונות קבורה זה טוב אבל היהודים? אם לא תסתום, אתה תזדקק לשירותיו. איתמר, בן 24, נשוי ואב ל3, עובד במחלקת פינוי האשפה. סרט וניקיון זה תכונה טובה למלך, אני אוהב אותו. שקט!
חנן. אלחנן, בן 22, רווק מתפרנס מאגרוף מקצועי. נראה לי שמעכשיו זה רק ילך בלעדי. אתה בטוח שאתה רוצה להמשיך? מין את הבן הבא. יששכר, בן 21, רווק מקצוע זמר חתונות. אתה לא מגיד שלא הזהרתי אותך. הבא. נחמיה. נחמיה, בן 19, רווק כרגע נמצא בין עבודות. אוקיי, זה האחרון. מה החלטת? מה המפקד? שאל אותי למה שכח משהו בבית. אתה לא מוותר, אה? תגיד, יש מצב שאולי שכחת מישהו בבית? הוא קטן, אז חשבתי שאין צורך להטריד אותך בו. אף אחד לא ביקש ממך לחשוב! אבא, לא סיימתי לצעוק, יניב! דוד, בן 17, מקצוע גן של אמו, ורואה צאן בשעות הפנאי. אני אומר לך שרק בגלל זה, זה היה שווה להסתכל. זה הוא, שפוך עליו תשמע ופה לא מפניקה. דוד, פה הבא, הכל מוכן. ממש סל לתפארת. הבן של עליזה יצא לפני כמה דקות, ואני לא רוצה שיחשבו שהעתקת ממנה. קדימה, תיקח את זה. אמא, אל תדאגי. אוכל כמו שאת מכינה, אף אחת אחרת לא יודעת להכין. את המשפט הנכון, אתה תמיד יודע להגיד. עכשיו, לך, תביא להם את זה. בקבלת המפקד, המזרח יעמוד דום. עמוד דום. אני שואלת בפעם האחרונית, האם יש מישהו שמוכן להילחם מול הגוי הערל שם למטה? דיברת משהו ילד? אמא שלחה אותי להביא את אני בטוח שהסיפור שלך מה זה מעניין, אבל זה לא צריך לעניין אותי. סליחה מלכי, זאת אומרת, לא מלכי. זאת אומרת, זה ממש לא אמור לעניין אותך. לך יש דברים הרבה יותר חשובים להתעסק בהם. אני שואף אותו לפני שאני הורג אותו. אני שואל בפעם האחרונה, האם יש מישהו שמוכן להילחם עם הגורילה שם למטה? אם אין אף אחד, אני מוכן להילחם בו מלכי. שמע ילד, יש לך פה גדול. אם אני מלכי אני מבטיח לך מלכי, אני נלחמתי באריה גדול וניצחתי. תגיד לי משהו בעצם נכון או שאני מתחיל לאבד את השפיות שלי? זהו, אף אחד. אנחנו בכל מקרה אבודים. אז מה שאתה אומר לי שאני צריך לתת לו להילחם בגולת הפלישתים? אם אין אף אחד אחר... איך אמרת שקוראים לך? דוד בן ישי. ואתה חושב שאתה יכול להילחם מול גולת הפלישתים? כן מלכי, אני מבטיח לך, אני לא אאכזב אותך. אוקיי, בוא נעשה את זה, איך תלביש אותו? אני מצטער להפריע לך מלכי, אבל אני חושב שאני אסתדר ככה. שמע ילד, יש לו חוצפה, אתה יודע? אני אוהב את זה, כשכל זה ייגמר, אם אתה תהיה בחיים, אני מאמץ אותך. שמישהו יראה לו את זה למטה. מלכי, הודיעו לי הרי שהנשק מחר. סליחה, למי קראת את הנשק בדיוק? יש רק נשק אחד וזה אני. כן מלכי, סליחה, אני מצטער, לא התכוונתי לזלזל בכוחך. עכשיו תגיד את זה כמו שצריך. מלכי, הודיעו לי הרגע שאנחנו נהיה לי נחת. מה קורה פה? איפה שמעון סיסטרמי? הנה, אני חושבת אני רוצה להגיד כל מילה שנאמרת בקרוב. יש נשק? אין. אוקיי, אז אני רואה את גוליית, הוא נראה שמח, איפה דוד? אני לא יודעת. אמרת שם אחד לא? תסתכל טוב, הוא חייב להיות שמה. רגע, אני חושב שזיהיתי, מצטער, הוא היה כל כך קטן שלא שמתי לב אליו, ולא תאמין, הוא הוסיף עכשיו חצת מהלך. מה? זאת התוכנית הגדלת שלו, לאסוף
אני לא חושבת